משהו. אז עוד פעם יהיה לרבי נחמן כמקשור רבי נחמן. רבי נחמן אמר, דע שיש תבונות התורה, זה בסדר. דע שיש תבונות התורה, שכדי שבן אדם יבין את זה, הוא צריך שיהיה לו את כל הון דאלמה. בן אדם צריך שיהיה לו את כל הכסף שבעולם, כדי להבין את השכל הזה. ורבי נחמן אומר, מה זה השכל הזה? מה זאת אומרת שיהיה לו את כל הכסף שבעולם? את כל ההקדמות. יש שכל שהוא כל כך גדול שכדי להבין אותו אתה צריך להבין מכלול של דברים. זה לא מספיק להבין רק דבר אחד, אתה צריך להבין, נגיד שאני נותן לך תיאוריה שהזמן נוצר מאין זמן. עכשיו נהפוך את זה, נגיד שהזמן לא נוצר מאין זמן. עכשיו נהפוך את זה עוד פעם, נגיד שהאין זמן נוצר מהזמן. אם אתה רוצה לחוות את האחדות אתה צריך גם להבין שהזמן נוצר מאין זמן, גם להבין שהזמן לא נוצר מאין זמן, וגם להבין שאין זמן נוצר מהזמן. רק כשתבין את כל ההקדמות האפשרות, רק אז תבין את האחדות. לכן, כל מה שאני אומר לך, אמרתי לך, גם ההפך שלו נכון. אתה רוצה להיות מאושר? מה אמרתי לך? לעשות כל דבר לשאול למה, נכון? עכשיו נעשה לך הפוך. מה עכשיו? אל תשאל למה. אם אתה תצליח לא לשאול למה בכלל, אתה גם תהיה מאושר. מה שאני בעצם בא לומר, שזה כשאני נותן לך קו חשיבה, אם אתה תלך איתו עד הסוף, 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 אתה בסוף תתחבר לשורש. של הכל אחד, אבל בעיקרון אתה צריך את כל זה מכלול. זה לא, כאילו, זה מלא הבנות. נגיד, כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, זה בעצם גורם לך להבין טוב יותר את השאלה איך זה נוצר. כדי להגיד דוגמה אמרת לך, ומי אמר שזה נוצר? אולי זה לא נוצר, ומה זה בכלל זמן? מה זה? לא איך זה נוצר, מה זה עכשיו? נוצר לפני 30 שנה, אבל מה זה עכשיו? ומה זה עשוי? מה זה הדבר הזה? מה אחראי לשינויים בזמן? מה אחראי לחוק? תלך עם זה מחקירה, זה לא שאתה עושה עכשיו? אתה, עוד פעם, אל תנסה לתפוס אותי. בעיקרון אתה צריך להגיע להבנה של המציאות. שבוא נאמר, אני כן מאמין לך, כי אני כן... אל תאמין, אתה כרגע, כי אתה מניח הנחה. לא, שנייה. אני מאמין לך בדרך שאתה אומר לי לבדוק. אוקיי. כי אם הייתי מאמין לך, כאילו, למה אני הולך לאסלאם או לדת? אני מאמין לך בדרך, כאילו. אוקיי. אז אני בודק את הדרך. אני אומר, זה הדרך שאתה אומר לי לקחת ולבדוק, מה שנעשה עכשיו? כן, אם אנחנו עושים את זה עכשיו, זה חלק מהדרך. זה תלוי לאיפה נעמיק, ואיזה צורה נשאל את השאלות, ואיך נשאל אותן, ואיך נשיב עליהן, ואיך נקבל את התשובות, האם התשובה נכונה, האם התשובה לא נכונה, איך נבחן את התשובות. זה תהליך, זה הבנה. בוא נגיד מה את רוצה שנבחר, לנתח את השולחן או אותך, או את הבן אדם. אותך, אוקיי, מי את? זאת אומרת, אני מדברת, דוגמה, אוקיי? יש לי בחירה, נכון? הרשות נתונה, בסדר? יאללה, מי את? מה את רוצה שנבדוק? בוא נגיד, ניקח את הנושא ש... תגיד, תבחי, את נושא, את הדיבור, מה שלך מדיבור, מרצון, מה שבא לך. נו? נושא של הבחירה החופשית, כי זה הכי מעניין. כן, יש לך בחירה חופשית? כן. תני דוגמה, תסבירי, תראי לי מתי יש לך בחירה חופשית, במה? אני עכשיו בחרתי בין אורגיות, תראי לי שם, התלבטתי, לקחתי אחת מהן, שתי נראו לי. בואי נעשה לך את זה יותר טוב. בחרת או שעכשיו את בוחרת? גם עכשיו את בוחרת. אז בואי נלך, בואי נזרום איתך, יאללה, בחרת? כן. היו לך שתי אורגיות? נכון. ומה עשית? בחרתי אחת. אחת. שתי נראו לי. בסדר, למה? קצת יותר סקסי. מה זה אומר? עכשיו, שאלה. היו לך שתיים, נכון? נכון. לקחת אחת, נכון? למה לקחת את זאת ולא את זאת? כי ברגע מסוים הבנתי שאין שום הבדל ביניהם. עכשיו, שימי לב. לא משנה. היה סיבה, אני אשאל שאלה פשוטה. האם היה סיבה למה לקחת את זה ולא את זה? אם הייתה סיבה? כן. לא. בנקודת הבחירה כבר לא הייתה סיבה. לא, מה גרם לך לבחור? אני שואל, לפני שבחרת. כאילו, את בחרת, מה זאת אומרת בחרת? את לקחת את זה ולא את זה. אני כבר בחרת, אני בחרתי את זה ולא את זה. עכשיו אני אסביר, מה קרה רגע אחד לפניכם? אז בוא נגיד לך. לא, לא, לא צריך, לא, אין איזה משמעות. אני גם רוצה עוד דוגמה. אז תגיד לך. אני גם רוצה עוד דוגמה, אבל אני באחריך, נכון? כן. אני באתי, הסתכלתי על אוגיות. אני עכשיו בא, בוא נדבר על עכשיו. עכשיו, עכשיו הגעתי, עכשיו אני באה לבחור. כן, לפי מה את בוחרת?
יש פה שתי עוגיות, אני מסתכלת עליהן בהבזק של מחשבה, אוקיי? בא לי עוגיה עסיסית, זו קטנה מדי, זו גדולה מדי, זו סבבה, אני אקח את הגדולה. אז זאת אומרת שהסיבה שאת לוקחת את הגדולה זה כי יותר עסיסית. כן, כי בא לי יותר עוגיה. עכשיו, זה שיותר עסיסית, האם זה מחייב אותך לבחור אותה, או שאת יכולה להגיד, למרות שהיא יותר עסיסית, אני לא רוצה לבחור אותה. תתרכזי טוב טוב במה שאני שואל. אני עכשיו שואל עוד פעם. את אומרת, אני רוצה אותה כי היא יותר עסיסית. נכון. בואי נתן לך דוגמה יותר פשוטה. רוצה שנחדד את זה, נקצין את זה. יש אש, ואת בורחת מהאש. זאת אומרת, אני בוחרת לברוח מהאש. את רוצה שזה, או שאת רוצה לדבר על הוגיה? מה שבא? על הוגיה. אני רוצה להקצין, זה כאילו ברור שהוא... לא, בוא נשאר על הוגיה. על הוגיה, אין בעיה. אותו דבר, אני רציתי להקצין. בסדר, בסדר, על ההוגיה. בסדר, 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 בסדר. בסדר, אני בעדך. עכשיו, ההוגיה הזאת יותר עסיסית, במרכאות, ואת לוקחת אותה. זאת אומרת, שהעברה לך בראש מחשבה, רגע, אני רוצה לאכול דבר יותר טעים, וזה נראה לי יותר טעים, אז אני לוקחת את זה. זה גדול. זה גדול, לא משהו יותר גדול. עכשיו, האם את יכולת להתנגד לסיבה הזאת או לא? יכולת להגיד, אני שוב תחדד. זאת אומרת, היה לנו משהו שגרם לך לעשות. זאת אומרת, כביכול, עכשיו אני שואל שלה, האם את יכולת להתנגד למחשבה שאומרת לך? תקשיבי, זה יותר גדול, כאילו, האם? כן. האם זה שחשבת שזה יותר גדול, האם זה... כשבאתי בין שתיהן, אוקיי? אני רק חייב לחדד את השאלה. האם זה שראית שזה יותר גדול, האם זה חייב אותך לבחור את החתיכה היותר גדולה? לא חייב? לא. אז למה בחרת אותה? אז אני אומרת, כן. המחשבה הייתה... הבחירה הייתה שם. כן. עכשיו, אם הייתי הולכת עם המחשבה, עם הרצון, לצורך העניין, שבא ואומר, אני רוצה, הרצון שלי עכשיו בוחר את הגדול יותר, סביר להניח שהרצון היה מנחה אותי, והייתי לוקחת את הרגיעה הגדולה יותר. אוקיי? אוקיי, אני לא מבין מה את עונה למה שאני שאלתי. אני שואל שאלה. כן, אז אני עונה לך על התשובה. אני עונה לך על התשובה. נו. אני עונה לך כבר את ה... לא, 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 תעני למה שאני שאלתי. אז אני עונה לך. אתה שאלת לצורך העניין אם השאלה הזו שאלת האם לבחור את העוגיה הגדולה יותר או העוגיה הקטנה יותר, האם היא מחייבת? לא, לא שאלתי את זה. את רואה לכן זה טוב שדיברנו מה השאלה. שאלתי משהו אחר. את אמרת שהסיבה שבחרת את העוגיה הזאת ולא את העוגיה הזאת, זה בגלל שהיא נראתה לך, אחת מעוגיות נראתה לך יותר עסיסית וזה התאים לרצון שלך, נכון? אז אני שאלתי, האם זה שהעוגיה נראתה לך יותר עסיסית וזה התאים לרצון שלך, האם זה הכריח אותך לבחור את העוגיה היותר עסיסית או לא? במקרה שלי לא. אז זה במקרה שלה, אבל... במקרה שלי לא. לא, אוקיי. למה? כי בנקודה... לא משנה לי למה, מה אכפת לך למה? אבל לא אכפת לי למה. אבל זה חשוב לדעת. לא, אבל זה לא משנה בשביל התהליך, מה אכפת לי למה? למה ככה? כי את יכולה להתגבר על זה. אז לא. אז אני יכולה להתגבר על זה. זאת אומרת שלמרות שזה היה יותר עסיסי, יכול להגיד, אני אף על פי כן אני לא רוצה, אני רוצה את הקטן יותר, נכון? אז למה בחרת את היותר גדול? אם באמת יכול להתגבר על זה, אז למה בחרת יותר גדול? אז אני לא בחרת יותר גדול. זה מה שאני ניסיתי להגיד. אז תסבירי, אז לא בחרת יותר גדול. אמרת, דיברנו על אפשרות הבחירה, נכון? כן. לא, לא על אפשרות הבחירה. ברור שכל אחד חווה שיש לו בחירה. את חווית שיש לך בחירה. נכון. לא מתווכחים על זה שחווית. נכון. אנחנו שואלים האם ברמה האובייקטיבית באמת הייתה לך בחירה. כן. אז אני שואל איפה, אז את אומרת שאת ברמה האובייקטיבית, את בחרת אם לקחת את הקטן יותר גדול. נכון. יכול להיות. ואני שואל, למה לקחת את הגדול? אמרת סיבה. ואני שאלתי, האם הסיבה הזאת חייבה אותך לבחור את הגדול? ואת אמרת, שלא. למה אמרת שלא? כי את יודעת שאם היא חייבה אותך, אז לא היה לך בחירה, נכון? נכון. יפה, ואז אני אומר, אם היא לא חייבה אותך, אז למה בכל זאת בחרת אותה? אז אני אומרת שלא בחרתי. אז אבל אמרת שזה הבחירה, אז תתני לי דוגמה למקרה, לא הבנתי, אבל אמרת שיש לך שבחרת. אז תסבירי, אז תסבירי, כן, תסבירי, תסבירי, כן, בואי נביא. יש לי את החוויה, שבאותה שנייה שבאתי לבחור, כי הייתה לי זכות הבחירה, לבחור בין הגדול לבין הקטן, הרצון רצה גדול, אבל באותו רגע של החלטה, ההבנה שלי הייתה שזה לא משנה. אז זאת אומרת בחר... אין הבדל בין הגדול... אז אל תלכי לסחור סחור. בסוף למה בחרת את הגדול או את הקטן? בסוף לא היה שום החלטה לבחירה, לקחתי... אז אקראי. אז אל ת... סדר, אז אל תגידי לי, עסיסי לא עסיסי. את בחרת, בהתחלה היה לך תהליכים בראש, בסוף בחרת בחירה אקראית. נכון. יפה. זאת אומרת ש... זאת אומרת שאת לא באמת בחרת. זה היה אקראי בכלל. נכון. אז לא בחרת. אז איפה היה לך בחירה? זאת יכולת בלבולים. את בחרת, יש לך יכולת לבחור. אמשלתי אותך איפה. אמרת לי, הנה, אני יכולה לבחור את זה או את זה. נכון. אז בסוף הגענו למסקנה,
כי את אומרת, יכולת לבחור, אבל לא בחרתי. אתה הבנתי, אני רוצה אמרת משהו אחר, אמרת, תקשיב, יש לי יכולת לבחור, אני אראה לך דוגמה שהיה לי יכולת לבחור, אבל בפועל שתדע לך ששם לא השתמשתי ביכולת הבחירה, כי זה היה קרי. נכון, נכון. יפה, יפה, הבנו. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו אני אשאל אותך את השאלה עוד פעם. תתני לי דוגמה לדבר שאת כן בוחרת, לא שיכולת לבחור ולא בחרת, זה היה קרי. בחרת הוגיה, אלא תושבת. לא, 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 היא אומרת שהיא לא באמת בחרה. עכשיו היא בוחרת, יפה. מה את בוחרת? מה האפשרויות שלך שאת בוחרת ביניהם? לעמוד. יכול לעמוד או לשבת? נכון. את יושבת. למה את יושבת? אני יושבת כי הסיטואציה היא שכולם יושבים. אז מה? לא אחתי לשבת. אוקיי. אני מעדיפה לשבת. האם רשימת הסיבות הזאת מחייבת אותך לשבת? אני לא מבינה מה זה תורה שלמה מחייבת. האם זה שכולם יושבים, זה מחייב גם אותך לשבת? לא. אז למה את יושבת? כי יש לי רצונות לשבת. למה יש לך רצונות לשבת? כי... את כרגע, בוא נלך על הרגע. כרגע את יושבת, כרגע את בוחרת לשבת. נכון. למה כרגע את בוחרת לשבת? האם יש משהו שגורם לך לרצות כרגע לשבת? אין מחשבה ש... אז את לא בוחרת כרגע לשבת, זה קורה מעצמו. כן. שזה שכל פשוט. אתה לא מבין אותו, איך תבין שהכל אחד? אז איך כן יש בחירה? אין בחירה. שתהיה אלוהים, יהיה לך בחירה, תגלה שבמקרה יש לך. עכשיו אנחנו עלינו שיש שם. אתה תבין משתמש בה. תסביר אותי, עכשיו עוד פעם התחלנו קיימת לגמרי. תראי לי, אוקיי, טוב, טוב, טוב. אם אתה שואל אותי, בואי תבחרי, אני אבחר. ברור שאני יושבת. בסדר, בכיף. ברור שאני יושבת, רגע, אתה יודע, אבל אני לא משקיעה מחשבה או החלטה בכל דבר שאני עושה, אבל יש לי את היכולת לבחור. אז אני טוען שאין לך את היכולת, ולא רק זה, אני גם טוען שאף פעם לא בחרת שום דבר. אבל עכשיו אני בוחרת לעמוד, אז מה זה אומר? שנייה, רגע, שנייה. אני טוען שאף פעם לא בחרת שום דבר. בסדר? ואני יוכיח לך את זה. אני אומר, תראי לי פעם אחת שבחרת משהו. אני גם יכול להוכיח לך שגם... את יכולה לעשות לי לוגיקה, להגיד לי לא. יש לי יכולת ואף פעם לא בחרתי. אני תכף סיטואציה של בחירה. הייתי עצמאית לא מזמן, הגישו לי הצעת עבודה מסוימת, הציעו לי להיות שכירה. התלבטתי חודש שנים, להיות, להישאר עצמאית או להיות שכירה. ובסוף בחרת, מה בחרת? בסוף בחרתי להיות שכירה. כן, את בחרת את זה להיות שכירה? כן. למה בחרת להיות שכירה? היו לי הרבה שיקולים. יפה, האם השיקולים האלה חייבו אותך לבחור להיות שכירה או לא? כן. הם חייבו אותך? כן. יכולת להתנגד להם? אני לא מבינה את ה... מאוד פשוט. עכשיו היה לך שיקול להיות שכירה. היה לך רשימת שיקולים בעד להיות שכירה, נכון? נכון. האם השיקולים האלה הכריחו אותך להיות שכירה, או שיכולת להגיד, למרות זה אני רוצה להיות עצמאית? יכולתי. זאת אומרת שהייתה לי בחירה על הבחירה. אם בחרתי לצורך העניין, יכולתי גם לבחור, להישאר... נכון, למרות השיקולים. נכון, למרות השיקולים. אז אם למרות השיקולים יכולת לבחור להישאר עצמאית, אז למה בכל זאת בחרת להיות שכירה? הרי השיקולים לא באמת, הם חייבו אותך, כי אמרת שלמרות השיקולים יכולת להתנגד אליהם. אז לא הבנת השאלה? בסוף אתה בסופו של דבר, אם אתה תחשוב בצורה כזו. אני לא חושב בשום צורה, לא אכפת לי איך. אז לא תעשה כלום. אני אומרת לצורך הדיון, לא אומרת אותה. כן, כן. אני, אם אני אחשוב בצורה כזו, שכל פעם יפריח את עצמי כל הזמן. כן, מה יקרה? אני לא אחליט. אז אל תחליטי, אבל זה לא, אבל לא נושא השיחה עכשיו. עכשיו נושא השיחה. זה מה שזה. כי אם אני אעבור לנקודה שבה, האם זה נושא השיחה? להיות שכירה. כן. וכל השיקולים שנמצאים שם, הם נמצאים. ואז תאמר, רגע, זה גם יכול להיות שלא להיות, נכון? אני לא יודע, יכול להיות שאתה תגיד לא, זה מחייב אותי להיות. אבל התקבלה החלטה. אני שואל, כשאת בחרת, בחרת בגלל סיבות. נכון. האם הסיבות האלה הכריחו אותך לבחור כן או לא? אז אם היית חייבת לבחור את זה, זה אומר שלא בחרת את זה, זה משהו הכריח אותך. תבין, אני אפשט לך את זה בצורה לוגית פשוטה, אני אפשט לך את זה בצורה... יכולתי להישאר. עוד פעם, את חווית שאת בוחרת. אני אסביר לך מה זה בחירה. כאשר את חווה רצון, ואחר כך את עושה אותו, אז את אומרת, אני בוחרת את זה. אם עכשיו מישהו בא להרביץ לך, ואת חווה שאת לא רוצה, ואחר כך את חובה שמרביצים לך, את אומרת, אני לא בוחרת את זה. יש זמן, צייר זמן. בזמן הזה יש אירועים, יש את התודעה שלך שקיימת בציר הזמן. יש משהו שגורם לך לרצות לאכול, ויש משהו שגורם לך לחוות אכילה, לאכול. כאשר את ברגע אחד רוצה לאכול, וברגע שני אוכלת, את חובה שאת בחרת.
הרצף, כאשר, מה זה בחירה? אם היה לך רק רגע אחד, היית קמת רגע, היה לך בחירה על משהו? אני עוד לא רציתי, איך בחרתי, נכון? זאת אומרת, נכון? אם היית קמת רק רגע אחד, היה לך בחירה על משהו? עוד אין לך רצון, זאת אומרת, לא רציתי כלום.